לעצמי על הדברים שאמרתי בהתחלה, עם השיר שהשמענו, הוא שיר של עידן רייכל, מהפרויקט של עידן רייכל, שר אותו מבצע עידן חביב. תודה עידנים. עד שיהיה חיסון ועד שתהיה תרופה, זה הפתרון הכי יעיל נגד סגר, בדיקות מהירות. תארו לכם עולם שבו במקום שומר עם הדחום יעמוד בכל כניסה, למקום עבודה, לחנות, למטוס, לקולנוע, מישהו עם מכשיר לבדיקת קורונה. בתוך 10 דקות אתה יודע אם נדבקת. הטכנולוגיה כבר קיימת, היא אפילו בשימוש. עידו סולומון הלך לבדוק את הבדיקות. הוא שוחח גם עם הישראלי שעומד מאחורי הבדיקה האמריקאית הכי מהירה, הכי מבטיחה, הכי מדויקת. בקרוב אצלנו, תחקיר שמואל בן סימון. עד שיגיע החיסון צריך משהו, לעשות איזה שינוי משמעותי במגפה, והדבר הזה, ה-game changer, מה שנקרא, יכול להיות בדיקות מהירות. הנושא הזה של הבדיקות המהירות ב-point of care הוא אחד הכלים החשובים, לא רק בקטיעת שרשרת ההדבקה, אלא גם בתהליך של היציאה מהסגר והחזרה ההדרגתית לחיים הרגילים. הבדיקות המהירות הן קריטיות לחזור לשגרה, כיוון שהן יאפשרו לנו לבצע את הבדיקה במסה קבועה, לכל האוכלוסייה, כל בוקר, בלי להסתובב בעצם עם אי-ודאות מי חולה ומי לא. זה פשוט חיוני, לבדוק את כלל האוכלוסייה בצורה תדירה, לא אחת לחודשים, אלא ברזולוציות של ממש אחת לכמה ימים. גם אם זה לא נראה ככה עכשיו, מתישהו הסגר ייגמר. ההגבלות יוסרו בהדרגה ושוב ננסה לחזור לשגרה. וכדי להרחיק כמה שיותר את הסגר הבא לצד עטיית מסכות והקפדה על ריחוק חברתי, אחד התנאים הבסיסיים הוא האפשרות לבדוק כמה שיותר אנשים ולאתר התפרצות מחודשת במהירות. הבדיקות האמינות ביותר היום הן ה-PCR, שמזהות את החומר הגנטי של וירוס הקורונה. אלא שהן יקרות יחסית, תהליך הפענוח שלהן ארוך, דורש מכשור רפואי וכוח אדם מיומן. ובדיוק את הבעיה הזאת פתר הסטארט-אפ ויזבי מעמק הסיליקון, שפיתח מכשיר קטן, נייד ואמין, שיכול לבצע בדיקת PCR בזמן קצר ובזול. אז הבדיקה שפיתחנו בעצם זה המכשיר שאני מחזיק אותו כאן. זה בעצם מכשיר שנקרא PCR. אנחנו לא המצאנו את טכנולוגיית ה-PCR. PCR זו טכנולוגיה שקיימת הרבה מאוד שנים, זה באמת הטכנולוגיה המובילה בעולם בתחום של גילוי של חיידקים ווירוסים. זה מכשירים מאוד גדולים, בדרך כלל בגודל של ספה, שעולים קרוב ל$1,000,000. מה שאנחנו בעצם ניסינו לעשות, זה לקחת את המכשיר הגדול הזה ולמזער אותו למכשיר שבעצם כל אחד יכול להחזיק ביד. אדם דלזרד, הישראלי שחי ב-15 השנים האחרונות בארצות הברית, ייסד את החברה כבר לפני למעלה מעשור. בשנים האחרונות התמקדו בבדיקות לגילוי מהיר של מחלות מין, אבל לפני חצי שנה החליטו לגייס את הטכנולוגיה לטובת המלחמה בקורונה. יתרון בזה היה שבעצם נוכל לאפשר לטכנולוגיית ה-PCR ללכת לכל מקום שצריכים אותה. בין אם זה לאנשים בבית, או אצל רופא בקליניקה, או בשדות תעופה, או בכל מקום שבו אתה רוצה לאבחן מחלות מדבקות. ובאמת משם הגענו למכשיר הזה שאותו פיתחנו. הצורה שבה המכשיר הזה עובד, הדוגמה עצמה זה לוקח אותה ממש כמו דגימת אף. יש את המטוש הזה שנכנס לאף, אחרי שאתה מכניס אותו בעצם, לוקח את הדגימה ומכניס אותה לתוך המכשיר. וברגע שאתה מכניס אותה לתוך המכשיר, אתה רק צריך לסגור את המכשיר. אתה עכשיו צריך ללחוץ על 3 הכפתורים. 1, 2 ו-3, בסדר הזה. והדבר מתחיל לרוץ, ותוך פחות מחצי שעה אתה תקבל את התשובה כאן, על הפאנל הזה, שבעצם תוכל לראות או פס אחד או 2 פסים. פס אחד אם אתה שלילי, 2 פסים אם אתה חיובי, במקרה הזה ל-COVID-19. איך הגיע הרעיון לפתח ערכה חד פעמית לבדיקה מהירה של מחלות זיהומיות? כשהבת שהייתה בת 1.5 שנה, היא הגיעה וממש לא הרגישה טוב. התקשרנו לאחות בטלפון, אמרנו מהר תבואו לבית החולים, ופתאום אנחנו רואים צבא שלם של רופאים שבאים אלינו, שאומרים לנו שהם חושדים שיכול להיות שהיא נשמה חתיכה של פלסטיק לתוך הריאות שלה. וכדי להבחן את זה כמו שצריך, הם רוצים לעשות ניתוח אבחוני, מה שנקרא. והם אמרו שאם לא נעשה את זה, היא יכולה לפתח משהו שנקרא נמוניה ולמות בתוך שעות ספורות. רק אחרי 24 שעות, הדוגמה מהמעבדה שהם שלחו מהאף שלה, חזרה, והסתבר שזה וירוס. וכמובן אתה חושב, כאילו, למה היינו צריכים לעבור את זה? הבדיקה עצמה, בדיקת ה-PCR שהריצו במעבדה, זו בדיקה שאם הרופאים היו יכולים להריץ אותה בו במקום, כשרק הגענו לבית החולים, מיד היינו יודעים מה זה, איזה וירוס זה, ואיך לטפל בזה. רק בשבוע שעבר קיבל המכשיר של ויזבי אישור חירום מה-FDA, מנהל המזון והתרופות האמריקאי, וכבר התחילו בייצור המוני של הערכות. כמות ההזמנות שמגיעה אלינו לצערנו הרבה יותר גבוהה ממה שאנחנו מסוגלים לספק כרגע, אבל אנחנו באמת
מקדישים כמה שיותר תשומת לב והשקעה לייצור המוני של המערכות האלה. אנחנו כרגע נמצאים ברמת ייצור של עשרות אלפים. אנחנו מקווים מהר להגיע למאות אלפים בחודש, ובתקווה לקראת סוף שנת 2021 להגיע גם אפילו למיליונים. המטרה זה שיום אחד אנשים יוכלו לבדוק את עצמם בבית. תראה, אם אתה חושב שיש לך קורונה וירוס, המקום האחרון שאתה צריך ללכת אליו זה בית חולים. אתה רק תדביק אנשים אחרים שם. ואם אין לך את זה, אתה תדבק מאנשים אחרים שם. אז החשיבות בלהיות מסוגלים לבדוק את עצמנו בבית, בנוחות שלנו בבית, היא כל כך גבוהה. מתי אנחנו יכולים לצפות שהערכה הזאת תגיע גם לישראל? יש מקום מאוד מיוחד לישראל בלב שלי. זה כמובן ישראלי דבר ראשון, ואני מאוד מקווה שנוכל בשלב מסוים להביא את הערכות האלה גם לישראל. אני חושב שהצורך בישראל כמו הצורך בארצות הברית הוא משמעותי, ואני מאוד מקווה שנוכל לעשות את זה. כמובן זה קשור לכמה מהר אנחנו מסוגלים להרים את רמת הייצור שלנו. הבדיקה מאוד פשוטה, כל אחד יכול לעשות את זה לעצמו. בעצם לוקחים את הלופ הזה, מכניסים אותו לפה, ומכניסים ישר לריאקציה. במעבדה הזאת, בפקולטה לרפואה של הטכניון, חקרו עד לפני חצי שנה את חיידקי המעי ומערכת החיסון. אבל מאז שקורונה נכנסה לחיינו, מרב המאמצים ממוקדים בפיתוח בדיקה מהירה לגילוי קורונה באמצעות רוק, מבוססת PCR. אז הוא מכניס את הלופ לפה, לוקח בעצם בועה של רוק, וזה מספיק. אז עכשיו ניקח את המבחינות למכשיר שחומה מראש ל-65 מעלות. אלה המבחינות, זה הצבע שלהם בהתחלה, ואנחנו נלך למכשיר. הביקורת החיובית והדוגמה עצמה. כאן גם אפשר להכניס צלחת 96 או אפילו 384, ואת כל הבדיקות לעשות במקביל. אז החצי שעה שאנחנו מחכים עכשיו ל2, אפשר גם לחכות חצי שעה ל100 או ל400. זהו, נחזור עוד חצי שעה. איך הבדיקה הזאת עובדת? זאת בדיקת PCR, רק שזו בדיקת PCR עם טריקים שמאפשרים לבצע אותה בטמפרטורה אחת. המשמעות היא שהתהליך הוא הרבה יותר קצר, תוך חצי שעה אפשר לראות את התוצאה, וגם כל אחד, השכן, השכנה, הדוד, הדודה, יכולים לראות את התוצאות ולפענח אותן לבד. עד כמה הבדיקה הזאת אמינה? הבדיקה הזאת אמינה ב-96% בשלב המדבק של הווירוס. בשלב הפחות מדבק היא באחוזים יותר נמוכים, אבל זה שלב שפחות משנה לנו, כי אנחנו לא מדבקים בעצם. את התוצאות הראשונות של הניסוי בבדיקה החדשה קיבלו החוקרים כבר במרץ. מאז חברו ליזם אורן פירסט והקימו חברה כדי לקדם במהירות אפשרות למסחור של הבדיקה, ייצור המוני והפצה, אלא שנכון להיום משרד הבריאות עדיין לא אישר אותה. מהרגע שתקבלו אישור של משרד הבריאות, כמה זמן ייקח לכם לייצר את זה להמונים? תוך 3 שבועות אנחנו נוכל לייצר את זה בכמות סבירה, ותוך מספר שבועות נוסף בכמות המונית. זאת אומרת שבעתיד אני יכול ללכת לקנות ערכה כזאת, לעשות את הבדיקה בבית? כן. כמה אמורה לעלות בדיקה כזאת? זה רמות של דולרים בודדים. זאת אומרת, כך שאנחנו חושבים במונחים של לבדוק מדינה שלמה אחת לשבוע, זה לגמרי פרקטי, במיוחד שחושבים על האלטרנטיבות של סגר או של מניעת פתיחת מקומות עבודה. פשוט האובדן הכלכלי הוא אדיר. עברה חצי שעה, אז נסתכל מה התוצאות. טטטם. שלילי. השתנה הצבע? זה נראה לי אותו דבר. נכון. בעצם אם התשובה היא שלילית, הצבע נשאר אותו הדבר. נשאר ורוד. אז מקסים יכול להמשיך לעבוד. מקסים יכול להמשיך לעבוד. ועד שבדיקות ה-PCR המהירות יהיו זמינות כאן בישראל, יש לא מעט אופציות לבדיקות אנטיגן שמזהות חלקים מהחלבונים שנמצאים על הווירוס. מדובר לרוב בבדיקה זולה יחסית ומהירה בהרבה, הן אמינות מאוד במקרים של חולים חיוביים. מצד שני יש סיכוי גבוה לתוצאה שלילית שגויה, כלומר שנשא של הווירוס יובחן בטעות כשלילי, בעיקר אצל חסרי תסמינים. בחודשים האחרונים בוצעו במתחמי בדיקות הדרייב-אין של מד"א 2 פיילוטים למכשיר בדיקות אנטיגן שקיבל את השם האקזוטי סופיה, שמאפשר לספק תוצאות תוך רבע שעה. כל מה שצריך לעשות זה בעצם להוריד את המסכה, להרים ראש כלפי מעלה. בדיקה מעט לא נעימה, לא לזוז, לא לזוז. קצת לא נעים זה אנדרסטייטמנט. זה בעצם ריגנטים שיפרקו את הנגיף. בתוך כ-15 דקות אני מכניס את זה למכשיר. בטווח של עד 30 שניות יש לנו בעצם תוצאה, האם אתה חיובי או שלילי. ובעצם הספירה שלנו התחילה מעכשיו.
לצד היתרון הברור של המהירות, יש לבדיקה כאמור גם חיסרון מובנה לעומת בדיקות ה-PCR, והוא הסיכון הגדול לפספס חולים בעלי עומס נגיפי נמוך, שיקבלו תשובה שלילית במכשיר וימשיכו להסתובב חופשיים כשהקורונה בגופם. אם אתה בודק אוכלוסייה בריאה לצורך העניין, ללא סימפטומים, שמלכתחילה הנחת העבודה שהעומס הנגיפי שלהם נמוך, הרגישות של המכשיר יורדת. זאת אומרת, אם המכשיר נותן תוצאה של חיובי, בן אדם צריך להיכנס לבידוד, הוא חולה, זה בטוח. חד משמעית. אם הוא נותן תוצאה של שלילי, עדיין צריך לעשות בדיקת PCR רגילה. נכון. בתחילת השבוע התבשרנו שבתי חולים ומרפאות של כללית יתחילו להשתמש בקרוב ב-13 מכשירים כאלה, ושמשרד הבריאות כבר הזמין עוד כ-200 מכשירים. המכשיר כבר קיבל את אישור ה-FDA האמריקאי, וכעת מחכים גם לאישור הסופי של משרד הבריאות. מאוד היינו רוצים שיהיה לנו כלי מהיר, אבחוני ביד, למטופלים סימפטומטיים. בהיבט הזה, מכשיר מצוין. הבדיקות של סופיה זולות משמעותית לעומת בדיקות ה-PCR ועדיין יקרות יחסית לבדיקות אנטיגן אחרות. המכשיר עצמו עולה כ$3,000, ובדיקה בודדת יכולה להגיע עד $30 נוספים לנבדק. זה לא זול. כשאתה עושה את זה במונחים של עשרות אלפי או מאות אלפי בדיקות ביום, זה יוצא מחיר לא קטן לשלם, אבל צריך לקחת אל מול זה את היכולת שזה מביא לך בקטיעה מהירה של שרשראות ההדבקה. טוב, חדשות טובות, אתה שלילי. השלילי הכי חיובי שקיבלתי, כמו שנהוג לומר בימינו. אני מאחל לך שתצא רק בזה שלילי בחיים. פה אנחנו נמצאים באחד המיונים הביולוגיים שלנו, ופה אנחנו עושים את הבדיקות הראשוניות האלה, הבדיקות של האנטיגן. מי שחיובי נכנס פנימה למיון הביולוגי, מי שלא חוזר לאחות הממיינת, מקבל אות כזה ירוק, אתה ככל הנראה אין לך, והוא ייכנס ויעשה את הבדיקה הרגילה, את ה-PCR. המרכז הרפואי שיבא הבינו מזמן שחייבת להיות דרך מהירה להפריד מטופלים שחשודים כנשאי קורונה כדי למנוע הדבקות המוניות בבית החולים. אז לצד בדיקות ה-PCR החלו לנסות ערכות בדיקת אנטיגן מהירות שנותנות תשובות בתוך דקות בודדות, ולמרות החסרונות הוכחו כשיטת מיון יעילה. היא יכולה לעזור לנו ככלי עזר נפלא גם במיון, ומאוד מאוד עוזר לנו עם אנשי הצוות הרפואי. והיה לנו כבר מקרה כזה של מחלקה שהיינו חייבים להפעיל אותה, כי היו שם הרבה מאוד בידודים. שלחנו את האנשים לעשות את הבדיקה הרגילה, אבל כבר ניסינו את האנטיגן, וככה אחות שהייתה אמורה את אותו יום לפחות לעבוד עד לבדיקה, זיהינו שהיא חיובית, שלחנו אותה הביתה, בערב אכן מצאנו שגם ב-PCR היא חיובית, ובצורה כזו בעצם מנענו הרבה מאוד חשיפות, והיא נשארה בביתה ולא הגיעה ולא חלילה הדביקה, לא חולים ולא אנשי צוות. יכול להיות מביך אם בסוף יהיה לנו פה דרמות ונגלה שאני חיובית. בעצם בבדיקה מה שאנחנו עושים זה לוקחים מטוש בדומה למה שלוקחים ל-PCR, אבל רק מהנחיר. לוקחים את זה, מוסיפים טיפה מהנוזל המיוחד, מערבבים את זה, מטפטפים ומתחילים לראות את הזרימה בעצם, זה מה שנקרא ה-lateral flow, הזרימה של הנוזל עם החומר שיש שם בפנים. אם יש את אותו אנטיגן, את החלבון של הנגיף, אנחנו נראה שני קווים. אם אין את החלבון של הנגיף, נראה רק קו אחד. טוב, ועכשיו זה מלחיץ. עכשיו אני לגמרי יכולה להיות רגועה, וכנראה גם אתם שהייתם פה לידי. אני שלילית, לפחות נכון להיום, אני שלילית. It's about the size of a credit card and works with similar technology to a home pregnancy test. מרוץ החימוש למציאת בדיקות קורונה מהירות קורה במקביל בכל העולם. חברת אבוט האמריקאית כבר קיבלה אישור לבדיקה ביתית חד פעמית בעלות של $5 בלבד. President Trump is set to announce a new $750 million deal with Abbott Labs to purchase 150 million rapid COVID tests. והממשל האמריקאי מיהר לאמץ עוד לפני שנודע שגם הנשיא ורעייתו נושאים את הווירוס. One finger prick is all it takes to provide results in just 10 to 15 minutes. חברת רוש השיגה לאחרונה גם היא ערכת בדיקה מהירה שקיבלה את אישורי התקינה האירופית ועתידה בקרוב להגיע לישראל. כניסת הבדיקות המהירות לשימוש מעודדת, ועם זאת ההצטיידות בהן בישראל נעשית באיחור ובאופן מוגבל יחסית למדינות אחרות. הבדיקות שכבר נרכשו התבררו כלא מספיק מדויקות.
נותר רק לקוות שבמשרד הבריאות יעשו את המאמץ הנדרש לצמצם את הפער, שיכול להקל משמעותית על החזרה לשגרה בצל הקורונה. נותר רק לקוות, כמו שאמר עידו. בינתיים ניקח אתכם למקום שבו לא מדברים על המפגינים בבלפור, אלא